אוכלת חנה? בננה. מה אוכל ברק? ברק, נכון. מה שותה אפרים? מים. נכון. מה שותה יואב? חלב. מה אוכלת רות? תות, נכון. ומה אוכלת דינה? קלמנטינה, נכון. וארנון אוכל? שנון. ורונית אוכלת סנור? שנונית. מה אוכלת אתי? ספגטי. ומה אוכלת אלה? פמלה, נכון. ומה אוכלת ורד? תרד. זה את אוהבת. מה אוכל הראל? מה זה? פלפל, נכון. הראל אוכל פלפל. ומה אוכל אלון? מלון. וחווה אוכלת גו? גויאבה. אליעזר אוכל? נכון, גזר. הדסה אוכלת? חסה. ומה אוכלת ניצה? פיצה. ומה עכשיו? מה אוכלת גברת שולה? את כל מה שתיתנו לה.